טלפון חדש. 5! יאללה, נו, כן. סע 5. לא. לא! סע! 0 סיגריות, שום סיגריות אתה מקבל. לך תצטער. זה לא היה קפיצה. זה לא היה קפיצה עם הבטן, יא גנוב. זה היה נפילה! זה היה נפילה, גם אני יכול ליפול לפה. כן, גם אני. לך תצטער. הוא לא קפץ את זה. תביא לו איזה אחת. הוא נפל. נראה לך יש לי? הנה, גמרתי הכול. אני אביא לו כסף, אני לא מאשר. אמא שלי, אבל אנחנו גמרתי, זה אין לו פחד המזורז. הוא לא קפץ את זה, הוא נפל. הוא ירד איתו ביחד, אחי, הסיפים היה ככה גובה. היה ככה גובה, גמרתי. מה זה? זה היה... וואי, תריקו עליו. תביאו לו, מסכן. אני בא. תעשה להם הסיגר ככה עם המצלמה ככה. בוא'נה, אבל איך הוא קפץ מוריד את כל השיחים, אחי. בשביל סיגריה הוא 5, כמה?